היי גוש. אני יודעת שאת לא אוהבת שקוראים לך גוש, אבל בשבילי את תמיד תהיי גוש. וואי, איזה כיף להיפגש. אז את עובדת עדיין באותה עבודה, איזה יופי. גם אני. אומייגאד, אחות, את לא מבינה איזה סקופ. את זוכרת את ניב שקד? נו, ניב שקד, החבר שלי מכיתה ח', זה שהייתי במש"צים. קיצר, אחותי הוא גיי. אומייגאד, עדן חתואל. נו, החברה של הסוויס-הוט? אלה שהיו הולכות תמיד היא קסקט, כן. קיצור, תקשיבי, היא מתה. כן, החיים האלה. 20 פאקינג שנה אנחנו חברות, אה? מה מחזיק את הקשר הזה? באמת, כאילו, מה מחזיק את הקשר הזה? יצא לי לחשוב פתאום מלא על התקופה שהיינו ביחד. אין, אני הייתי בשיא שלי שמה. אני נמצאתי מורלים, אני פאקינג הייתי בקרמן. To the A, to the B, it's us in באר שבע. הייתי צריכה להיות זמרת. זוכרת את רון פיתון? הוא נהיה שווה. אומייגאד, אחותי, הייתי עם רון פיתון. שנה את לא מספרת לי שהייתי עם רון פיתון? על מה את מזיינת את השכל שעה עכשיו על עבודה ועל דייטים? ידעתי. הייתי חייבת להיות איתו בכיתה י'. זה היה חצי שעה הכי ארוכה בחיים שלי. אל תדברי איתי שנה עכשיו, סבבה? אלא אם כן עוד פעם שכבת עם רון פיתון, ואז ברור.